אמר רבי אבא כהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. יוסף, הצעיר שבשבטים היה, כשהוכיח אותם, לא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו. אנחנו כשאמור ביום הדין, לפני הקדוש ברוך הוא, ויוכיחו אותנו בכל אחד ואחד, לפי מה שהוא אדם, מה נענה ומה נאמר, מה נדבר ומה נצדק. איפה פה יוסף הוכיח אותם? יוסף לא הוכיח אותם, איפה הוכיח אותם? לא יוכיח אותנו, לא כי נבלו מפניו, אז מה? איפה כתוב פה שהוכיח אותם? אני יוסף, עוד אבי חי? באמת, השאלה עוד אבי חי זה מוזרה. הדורק, תכף כשבאו, השלום אבכם וזקן, השלום אתה עודנו חי, שלום לעבדך להבינו עודנו חי. ויותר לא הלכו, לא הספיקו להגיע אליך, להגיע הביתה, כל הזמן היו אותו. חושב עוד פעם, העוד אבי חי? איך אתה עושה? משהו אין לי אמצע, העוד אבי חי. אין טעם לשאלה הזאת. אבל הוא כמובן עצוב, מדבר עם חכמים. אחי יוסף כולם חכמים, כולם נבונים. רומז להם. הוא אומר לו, יהודה, אני לא יכול לחזור בידיים לקניות בלי בנימין, אתה אומר שהוא גנב את הגביע, אתה אומר, אני יודע אם זה נכון. אבל אם זה גנב את הגביע, והיה כלותו כאילו נער ומת, איך לנו, תחוש על אבא שלנו, אם הוא חטא, אבא שלנו לא חטא, מה הוא עשה מאשר מסכן אבא שלנו? יראה זה, יש אינו נער, ימות. אז הוא אומר להם, יוסף, למה בשעה שמכרתם אותי, לא חשבתם את המחשבה הזאת. אם אני חטאתי לכם, אבל אבא שלי מה חטא לכם? ככה שהוא, שאתם תוכרו את הילד שלו, ככה במצרים, והוא יישאר ככה ויחשוב טרוף טוב לאף יוסף. איך אתם לא חשבתם על זה? העוד אבי חי, נשאר אבי מסכן, עדיין בחיים, עם הצער שלו, שהוא יודע שטרוף טוב לאף יוסף? זה תוכחה, מילה קצרה, אבל יודע מי הוא מדבר. זה מספיק. ויודע איך לא חלב ענות אותו. באמת, שאלה קשה, קשה להם. למה לא חשבו איך אבא שלהם יסבור מסכן 20 שנה? בלי יוסף. יודעים כולם שיש נפשו נשארה בנפשו. יראה בסוף אהב נפשי. אהב את יוסף מכל אחיו, מכל בניו. כמו זה קונים גדולו. יתם בית חכם, זה קונים. ראשי תיבות של 16 משנה. זרעים, קדשים, טהרות. ומנשים ומנזיקים, ושתבות זיכונים. הוא היה ראש המדברים, יושבים בסעודה, יאללה יוסף, תגיד לנו דברי דברה, תגיד לנו החידושים. הוא אומר לי דברי הלכה, מבלפל, בקשה, מתרס. אחרי שנעדר יוסף, יושב יעקב אבינו עם המשפחה. איפה יוסף, תגיד לנו דברי תורה, מתחיל לבכות. כולם בוכים, קמים ברכת המזון ובוכים. זה היה 22 שנה, במדרש שכתוב, כל 22 שנה שנפרד יוסף מיעקב אבינו, לא שכב יעקב במיטה, שכב בארץ, כמו אבל, שכב על הרצפה. זה בנפשו של יעקב אבינו, זה עוד אבי חי, זה התוכחה, מספיק היה לו.